במקומון שאלי אבוטבול, לשעבר ראש המועצה זיכרון יעקב, מתמודד שוב ומשיק קמפיין בחירות חגיגי. אז באנו לברך. מי אתה? חבר טוב שלו. וואלה? כן. מאיפה? מזיכרון. בין ביס לביס ראינו המון תומכים. מזיכרון יש אווירה שכאילו רוצים אותו בחזרה. ואוהבים אותו. הוא יחזור בגדול. מה ההיכרות שלך עם אלי? במקרה גיסו. אז אני ערב שלו. הוא מתפעץ כל שבת בבית כנסת. הוא אוהב לעזור לאנשים? מאוד. מאוד מאוד. מאוד נרתע. לרובם. למי לא? מי שמתנגח איתו, אז... מה שהוא יכול לעזור על זה? ומה למשל? ישפץ את הבית כנסת, שיסדר את הבית כנסת. הוא מעודד לתת. יופי. טוב, בסדר. רוצה אותך, יוסי פרץ במועצה. טוב, בסדר. סליחה. אז שיהיה בהצלחה, אני מאחל לו הצלחה ברבינה. אבוטבול עצמו רץ שנתיים בלבד לאחר שפרש, כשהמשטרה המליצה להעמיד אותו לדין פלילי בחשד לאיומים. עכשיו הוא ממתין להכרעת הפרקליטות בעניינו. ברכות. תודה רבה, תודה. וואי, מה זה זיכרון בשבילך? מקסימה ויפה. תמיד כיף לשרת ציבור. עד כמה ההסתבכות שלך עם החוק מאחוריך? איזה הסתבכות? עדויות ומסמכים חדשים שנחשוף כאן בפעם הראשונה שופכים אור על דרך התנהלותו של מי שרוצה לחזור לחס השלטון. יכול להיות שמי שלא במחנה שלך נגיד, אז הוא מסומן? אני לבקשה, ליקה. ראשית, תודה שהגעתם. מאיתנו ביקשו להישאר בחוץ, אז ניסינו להקשיב באמצעות הרמקולים. עתיד היישוב שלנו הוא בראש מעייניו של מרלי אבוטבול. עד שקיבלו לנו אותם. אתה רוצה אור? כן. המסעדה של פורטו ודליה ותיקה מאוד בזיכרון יעקב. עוד מהימים שבהם הייתה מכולת שכונתית, והתושבים יכלו רק לחלום על מיד רחוב שוקק במושבה. אנשים היו עומדים בתור בחוץ. כן? היה תור עצום, בר מצוות, אפילו חתונה הייתה פה. היה ימים באמת מושרים ביותר. במשך עשרות שנים נוהל המקום באמצעות תשלום דמי שכירות מוגנת למועצה המקומית, חלק אחר שולם בשכירות שאינה מוגנת. כשאלי אבוטבול התמודד לבחירות עוד לפני הקדנציה הראשונה, גילה שהם תומכים באחד ממתחריו. אמרתי, שמע אלי, אני מסתער, אני לא יכול לעבוד בשבילך, אני עובד בשביל סגב כי הוא חבר שלי, ואני בחברים לא בוגד. ב-2003 החל לכהן אבוטבול כראש המועצה. אנחנו שילמנו עבור המסעדה, עם המבנה הזה, לכל רבעון 8,000 שקל. הוא עלה לשלטון בלי שום הודעה. הוא לא קרא לנו, בואו אני מעלה לכם את השכר, בואו אני עושה לכם. באופן אוטומט הוא עלה לנו את השכר ל-32,000 שקל. הוויכוח המר עם העירייה הגיע עד לבית המשפט, ובשלב מסוים פורטו ודליה לא עמדו בתשלומים וויתרו על החזקה בשטח המסעדה שעליו שילמו דמי שכירות לא מוגנים. וזה לא שהמועצה החלה לקיים שם ישיבות, הוא עשתה בו שימוש אחר. השטח פשוט נותר שומם עד להתפטרות אבוטבול ב-2016. שרבה מה להגיד, הרבה מאוד מה להגיד, מה אני אגיד, מה יצא לי מה להגיד? שלבים שבן אדם לא יכול להיתר. בתגובה לעניין המסעדה, מסר אלי אבוטבול כי פעל בהתאם לחוק. המשפחה השתלטה על חצי דונם של המועצה בלי לשלם שכר דירה. ניתן פסק דין נגדה בסך 360 אלף שקלים. במקום לציין לשבח את ראש המועצה לשעבר, אתם נותנים רוח גבית למפרי חוק. אבל גם לאחר שנדחתה ברובה התביעה שהוגשה נגד המועצה, תהה בית המשפט מדוע חלה נסיקה כה חדה בדמי הסחירות שנאלצו פורטו ודליה לשלם. ובזמן שהם ניהלו מאבקים מול אבוטבול, יעקב ממן ערך לו סעודת ניצחון. יעקב היה בעבר פעיל נלהב,
במקצועו הוא ממשיך שושלת של קברנים. מה זה בית קברות בשבילך? זה המקום של החיים שלי. הוא בונה מצבות כבר שנים, מכיר כל אבן. בעת שכיהן אבוטבול כראש המועצה, הכין גם בעבור בני משפחתו שנפטרו מצבות. הכל היה, הוא אומר, לבקשתו האישית של אבוטבול. זאת הסבתא? כן. עשיתי את המצבה, ביקש חשבונים. תכתוב שזה במזומן. הוא לא שילם לך? לא. במפורש, לא. וזה מי? הדודים. הדודים, שני הדודים. שהביאו אותם ממרוקו. התבקשתי לעשות שתי מצבות, ועשיתי אותם. מי ביקש ממך? כמובן, מר אלי אבוטבול. מה עם הכסף? מה? אין כלום. מי זאת? הדודה של אלי אבוטבול. ואז מה קורה? השאלים הראשונות. אתה איש מקצוע, אתה עושה מצבות ואמור לקבל על כך תשלום. מדוע לא סירבת? לא היה טעם אפילו לבקש, כי אתה סך הכל... תראה אידיוט אם תבקש. אבוטבול מסר שמדובר בהמצאה שקרית, אבל סירב להצעתנו להעביר חשבוניות המוכיחות כי שילם לבוני המצבות. יעקב החליט להתראיין בגלוי למרות שחשש, והוא לא הולך לבד עם תחושה של פחד. חושפי שחיתויות עובדים במועצה המקומית זיכרון יעקב בתקופת כהונתו של אבוטבול, קיבלו צווי הגנה קבועים ממבקר המדינה לאחר שטענו להתנכלויות. מי שתמכה בהם לאורך הדרך היא עורכת הדין נעמה צורף, לשעבר חברת מועצה מהאופוזיציה. זמן קצר לאחר שהחלה ללוות אותם ב-2013, ביקרו אצלה אורחים לא רצויים בבית שלא גנבו דבר. פרצו. בערב ירדו, גרנו בפנטאוז, עלו לגג, ירדו ממנו, דרכו על הדניות, כך שאפשר לראות ממש את המסלול ירידה שלהם. מבחינתי, אני חושבת שאולי ניסו להפחיד אותי. עד היום לא נתפסו אשמים. באשר לחושפי השחיתויות, לאחר שפסק להם מבקר המדינה גם פיצויים, עתרה העירייה בראשות אלי אבוטבול לבגץ. הדיון בנושא נקבע לאחר הבחירות, שבהן ניצח זיו דשא, כי גמול על עבודתם החליט למשוך את העתירה נגדם מבגץ. בשנת 2008, אבוטבול הוקלט. אתה רוצה ללכת איתם עד הסוף? אני אלך איתם עד הסוף. הצעיר מם מזיכרון יעקב הושפז בבית החולים לאחר שהוכה על ידי שני צעירים בתחנת דלק בעבד. כששוחרר, זכר לביקור בית של אבוטבול, אז ראש המועצה. נתן ישר אגוף בפנים. נתן דמר זה לבחור. אם הייתי חוטפת במרות הייתי שמח היום. אמא שלך יושבת בצד וכל בוכה. בקטע שתשמעו מיד מנסה אבוטבול ראש המועצה לשכנע לכאורה את מם לבטל תלונה שהגיש במשטרה נגד שני עמקים. אמר לי פוגע את החנת, שמה, ידבר עם הבן אדם, אם הוא יהיה מוכן לבטל ולעשות סולחה הדדית, אז זה לי אפשר לסגור את התיק ולהמשיך להם בצבא ולהמשיך להם את החיים באופן נורמלי. במקרה יצא שאחד הצעירים עמקים לכאורה הוא נכדו של מי שכיהן באותם ימים כחבר מועצה במחנה אבוטבול. מי שבאמת כאב לי ועשה, באמת בחור לי, שמעות המשרד. גם בשיחה, אבוטבול מבין שהצעיר לא סס למשוך את תלונתו ורומז לכאורה שקשרים טובים עם ראש המועצה לא יזיקו לו. מי זה מעשית שלך שם? קוראים לך. לא, אני רוצה לעזור לך. אני מכיר את הבעלים שלך, את הדלק, חבר טוב שלי. בהקלטה גם נשמע אבוטבול מציע לאמו של הצעיר הנחות שונות בחובות לעירייה. כמה אתה רוצה? השבוע איתרנו את הצעיר מם. הוא באמת פרס לה בסוף את החובות? שום נראה. זה כאילו סוג של סחיטה. סוג של בואי תגרמי לבן של רצום דפה וזה הכל. אבוטבול מסר בתגובה. מדובר בשלושה חברי ילדות שהיו מעורבים בקטטה. כראש מועצה ניסיתי לסייע בפתרון הסכסוך המטופש. מערכת החוק לא חשבה כנראה שמדובר בסכסוך מטופש, ונגד עמקים הוגש בסופו של דבר כתב אישום, והם הורשעו. בזמן כהונתו כראש המועצה הגיע יום אחד אבוטבול לבקר גם את משפחת פלח, ששילמה עשרות שנים דמי שכירות למועצה עבור הפעלת חנות לממכר תנורי הסקה. יום אחד מר אבוטבול מגיע לפה לחנות עם עוד בחור, ופשוט מודיע לנו שהוא חייב למכור את הנכס הזה. הוא יוצא למכרז, אנחנו יכולים להשתתף בו, ונאחל לנו בהצלחה. במועד פתיחת מעטפות המכרז התברר שהיו שתי הצעות.
אחת של פלח והשנייה של היזם שלמה חקיקת שרכש לו מכבר את החנות השכנה וביקש כעת לשים את היד גם על המקום של הפלחים בשיתוף פעולה עם קבלן נוסף. אני יכול להגיד רק דברים טובים, הוא חבר ילדות שלי, אחלה בחור, חבל לכולם. ההצעה של היזם חקיקת ושותפו הקבלן הייתה גבוהה בכ400,000 שקלים. מצד שני נמצא במסמכיו כשל טכני, מה שלכאורה אמור היה לפסול את ההצעה הגבוהה. בוועדה ישבו איש אופוזיציה ושניים ממחנה הבוטבול. פלח ניגש לאחד מהם. הוא מרים טלפון לעורך דין שרקון, והוא מסביר לו את הסיטואציה. ושרקון אומר לו, הבחור צודק. ואז חייכתי, הוא התקשר לעורך דין נוסף. לידך? לידי, באותו רגע. וגם עורך דין השני אמר לו את אותו דבר. פשוט אמר לו, הבחור צודק. המכרז הזה פסול. על אף הבעיה הטכנית, שני אנשי הקואליציה של הבוטבול מצביעים בעד ההצעה של היזם חקיקת ושותפו הקבלן, והוא מנצח. פלח הולך לבית המשפט המחוזי וזוכה. היריבים עותרים לעליון, וגם המועצה מצטרפת ומנמקת. הסכום שהם מציעים גבוה יותר. אני חושב שזה היה כסף ציבורי מיותר להיאבק באחים פלח. בסוף המועצה והיריבים בחרו למשוך את העתירה. פלח קיבל את החנות. נראה לי שזה שהרבה אנשים היו גם כן מבטרים מראש. פשוט לא נלחמים. לא גדלנו, מה זה? החנות הזאת זה הבית שלנו. היזם חקיקה צירב להגיב. ישראל הוכמן מסר כי ראש המועצה אבוטבול אינו מקבל החלטות לבד. יש ועדת מכרזים. אבוטבול לא התערב במכרז ולא פנה אף לאחד מבעלי התפקידים במועצה. הליך המכרז בוצע על ידי ועדת המכרזים. ובינתיים, כשברקע המתנה להכרעת הפרקליטות האם להעמידו לדין פלילי, אלי אבוטבול ממשיך. אנא מכם, הצביעו עבור אלי לראשות המועצה. מה אתה אומר על אלי? תיכנסו. מה אני אומר? תיכנסו, זה הם לא מתאמן, אתה יכול להיכנס. ויש לא מעט שיעשו הרבה כדי שהוא יישב שוב על כיסא ראש העיר.